בסופו של התהליך, בן אדם שיחקור את זה, הוא יגיע לנקודה שבה אין הבדל בין סיבה לאין סיבה. אין הבדל בין לפני לאחרי, אין הבדל בין פה לשם, אין הבדל בין שום דבר לשום דבר. ומתוך, כמו במפץ הגדול, יש איזו נקודה שאין בה הבדל בין לפני לאחרי, אין בה הבדל, כי אין עוד זמן, אין הבדל בין פה לשם, אין כלום. ומתוכה מתפצל הזמן, מתפצל המקום, מתפצל הכל. ברגע שבן אדם יש לו את הפרספקטיב, בן אדם חווה על ידי התבוננות, מגיע לפרספקטיבה של לפני הזמן ולפני המקום, אז מה שקורה, שבן אדם, כשהוא רואה מולו זמן ומקום, או רואה מולו דברים שונים, הוא תמיד מבין שהפרספקטיבה, הוא מצליח להסתכל על הדברים גם מתוך פרספקטיבה של לפני הזמן ולפני המקום. כי מצד האמת, הפרספקטיבה, אני אגיד משהו שאולי יישמע מוזר, אבל מה שהיה, לפני כל מה שהיה, עדיין קיים. זה שיש משהו, זה לא מעלים את הדבר שבתוכו יש את המשהו. זאת אומרת, נניח שהמקום נוצר. אוקיי, עכשיו המקום הזה נוצר בתוך משהו. עכשיו אפשר להגיד שהמקום הזה הוא ממד מקום אחר, יקום אחר, יקומים מקבילים, מה שרוצים, אוקיי? אבל זה שיש יקום או יש משהו, זה לא העלים את הדבר שבתוכו נמצא המשהו הזה. ולו רק משום שבנקודה הראשונה נוצר המקום. ובעצם זה אומר שלפני הנקודה הראשונה לא היה מקום. ואין מקום, אי אפשר להעלים אותו. כי אם נגיד יש חדר ריק ונשים בתוכו דברים, אז העלמנו את המקום הריק. יש מקום ריק, נשים בתוכו דבר, אין עכשיו מקום ריק. אבל מצד האמת, האם העלמנו את המקום עצמו? המקום עצמו לא העלמנו אותו. זאת אומרת, גם אם נמלא את החדר עד מחר, את המקום, אי אפשר להעלים אותו, אפשר למלא אותו, לשנות אותו. זאת אומרת, יש מציאות שבתוכה יש זמן, שבתוכה יש זמן ומקום, אבל יש גם כן פרספקטיבה שלפני הזמן והמקום. הפרספקטיבה של לפני הזמן והמקום, המקום והזמן לא מעלימים אותה. הם רק בתוכה, הם רק מתאבים ממנה, הם רק ביטוי שלה, אבל הם לא מעלימים אותה. וזה בעצם אומר שכשבן אדם מבין את מה שהיה לפני הזמן והמקום, הדבר הזה אחר כך מאפשר לאדם בעיניו, בכל דבר שהוא רואה מקום ורואה זמן ורואה דבר שישנו ורואה נפרדות, הוא בעצם תמיד מסתכל, תמיד יודע שעדיין קיימת הפרספקטיבה של לפני הזמן המקום, שבה אין הבדל בין לפני לאחרי, שבה אין הבדל מפה לשם, שבה אין הבדל בין אני ללא אני. כי לפני שהכל התחיל לא היה אני ולא אני, כי היה ישות אחת. כשיש ישות אחת, אין אני ולא אני, אין רוצה ולא רוצה, אין טוב ורע, אין כלום, יש רק ישות אחת. ועכשיו מסביר בעצם למה באמת בן אדם יכול להבין את המציאות בשלמות. ועכשיו, כדי להסביר, נשאל את השאלה המתבקשת. אם השכל מוגבל, אם כן, איך אפשר בשכל מוגבל להבין דברים בלתי מוגבלים? והתשובה היא מאוד פשוטה. התשובה היא שגם השכל המוגבל הוא רק חלק משכל בלתי מוגבל. זאת אומרת, ברגע שאמרנו שיש משהו מוגבל, בעצם אמרנו שהדבר הזה הוא חלק מדבר אחר יותר גדול ממנו, בלתי מוגבל. אמרנו כמו קודם, אם נגיד שהעולם עגול, שכל מרחב המקום הוא כמו כדור, אז אומר שהוא חלק ממשהו אחר. ברגע שאמרנו שהמקום נוצר, זה אומר שהמקום עצמו הוא חלק, הוא עצמו חלק ממשהו אחר, שיכול להיות שהוא בלתי נכנס למחשבה, אבל הוא תמיד חלק ממשהו אחר. זאת אומרת, כל דבר מוגבל, הוא תמיד חלק ממשהו אחר יותר גדול ממנו. כי עצם זה שאמרנו שפה זה הגבול, זה אומר שיש מעל הגבול, יש אחרי הגבול, יש מתחת לגבול. ולכן גם השכל של האדם, שהוא מוגבל, הוא חלק מיכולת תפיסה בלתי מוגבלת. עכשיו, האדם ביום יום, ב-99.9% מהזמן שלו, מהחיים שלו, משתמש ביכולת תפיסה מוגבלת. אבל אף על פי כן, יכולת התפיסה המוגבלת הזאת בשורש שלה, היא ביטוי של יכולת תפיסה בלתי מוגבלת. כמו שאמרנו שהמקום כולו והזמן כולו הם ביטוי של ישות שבה אין מקום, אין זמן, אפילו אין הבדל בין מקום לזמן, אין הבדל בין פה לשם, אין הבדל בין דברים נפרדים. כך גם השכל המוגבל של האדם שלא יכול לדמיין שני מקומות בו זמנית ולא יכול לדמיין לפני ואחרי, כי השכל של האדם תופס את הדברים בזמן ובמקום, שזה כבר עניין אחר, אבל כמו שהזמן נוצר והמקום נוצר, ככה גם השכל של האדם נוצר, ולכן האדם לא יכול כביכול לתפוס מה לפני המקום, לא יכול לתפוס מה לפני הזמן, כי עצם יצירת השכל של האדם, עצם יצירת התודעה של האדם, שאומרת זה פה וזה שם, זה אני וזה לא אני, עצם זה שאדם אומר אני, בזה עצמו הוא יצר מקום, כי יש אני ולא אני, יש את המקום שלי, המקום המטאפיזי שלי, ויש את המקום המטאפיזי שלו שלי.
וברגע שאמרתי שיש מקום שלי ולא שלי, אז אמרתי שיש זמן, כי יש את הזמן שבו אני עובר בין האני ללא אני. בכל מקרה, הזמן והמקום והמחשבה של האדם הם בעצם מחוברים אחד לשני, והמגבלה שלהם היא גם אחת עם השנייה. אבל כמו שכל המקום והזמן וכל הדברים כולם הם ביטוי של משהו שהיה לפני הזמן והמקום, ככה גם השכל של האדם הוא ביטוי של משהו שיש מעל השכל. זאת אומרת, וגם לא משנה מה האדם יעשה, השכל שיש מעל השכל הוא תמיד מחובר לשכל של האדם, תמיד. כמו שהמציאות שהייתה קיימת לפני שהעולם נוצר, ועוד פעם, גם בזה יש דיונים, ואפשר להגיד מי אמר, ואולי לא נוצר, ואולי תמיד היה כאן, אפשר לעשות כל מיני טיעונים לכאן ולשם. אבל בוא נדבר מהפרספקטיבה שבו העולם נוצר. העולם נוצר ונהיה מקום בזמן. עכשיו, הדבר שהיה לפני הזמן למקום, הוא בכל מקרה בתוכו נוצרו הזמן למקום, אבל הוא עצמו עדיין קיים, בתוכו יש זמן למקום, אבל עדיין הזמן למקום קיימים. עדיין המקום שבתוכו נמצא הזמן והמקום, הוא הישות או ההוויה או הדבר שבתוכו נמצא הזמן והמקום, הוא עדיין קיים גם עכשיו. והזמן והמקום גם עכשיו מחוברים לדבר שממנו הם מתהווים. אותו דבר גם השכל של האדם. בכל רגע ורגע של המציאות, השכל של האדם מחובר למה שיש מעל השכל. זאת אומרת, שלמרות שהשכל של האדם מוגבל, ולמרות שהאדם לא יכול לדמיין את המקום הרחוק ביותר, ולא יכול לדמיין את הזמן הרחוק ביותר, ולא יכול, אף על פי כן, גם אם האדם ממש התנגד לכך, השכל של האדם בכל רגע ורגע מחובר לשכל שמעל השכל. כי השכל כולו, כל יכולת התפיסה האנושית, היא רק ביטוי וצמצום של משהו שהוא מעל השכל. וזה בעצם אומר, אני אתן דוגמה, נגיד היד שלי, אוקיי, היד היא עשויה מחומר מסוים, והחומר הזה עשוי, הוא בו זמנית, למרות שזה יד, זה בו זמנית גם כן אטומים, וזה בו זמנית גם כן אלקטרונים, וזה בו זמנית גם כן קוונטים, וזה בו זמנית גם כן משהו יותר בסיסי, ובו זמנית, והכל בו זמנית. ובו זמנית גם כן יש את ה-unified field, או כל מושג אחר שלא יוגדר. וזה הכל בו זמנית. זאת אומרת שגם השכל של האדם שהוא מצומצם ולא יכול מסוגל להבין דבר ויפוחו, ולא יכול לחשוב על יש...